מיונז, מיונז, מיונז של אוסם, מיונז אמיתי של אוסם, חדש בזכוכית של אוסם, מיונז איכותי של אוסם, של אוסם יותר איכותי, של אוסם מיונז אמיתי, חדש בזכוכית של אוסם. חדש, מיונז אמיתי של אוסם ללא חומר משמר. דליקטס. תאר לנו את הטעם של גלידה נוגה. אתה מתכוון לגלידה חדשה של טנא נוגה? אוקיי. אז קודם כל, אין לי צל של ספק שלא מדובר בטעם אחד. יש פיסטוקים, יש פקן, יש דובדבנים. עכשיו, גלידה זה טקסטורה. עכשיו, כשאתה בולע את הגלידה נוגה, אז הטקסטורה ממש נמסה לך בפה. חדש, גלידה נוגה, גלידות שמנת וגלידות שמנת רכות. למה אתם עושים רעש? אתם מדברים אותי, מדבר בטלוויזיה. טנא נוגה, רק הטעם ידבר. איפה היינו? אחי, יש עליך שקל? לא בשבילי, בשבילה. רוצה מהירות בגלישה? בדאונלוד. דאון רמלה, נערף, משתוקקת ל-ADSL. אבל יקר. איזה יקר? אינטרנט בזק בינלאומי מציגה מגוון חבילות אינטרנט מהיר חדשות במחירים מדהימים. חייגו 1-800-64-64-00 ומצטרפים חדשים 2 חודשי היכרות $9.90 לחודש בלבד. היכרויות? סתקה, יש מצב לתוקייה? אחותי הקטנה, חלמה להיות כוכבת קולנוע, נסעה להוליווד. בהתחלה היא הופיעה בעירום בסרטים זולים, עד שרוטב דה נירו גילה אותה. הוא טיפל בה במסירות, מילא אותה באהבה, סידר לה תפקיד בשכחו אותי בתנור 2. היום היא הפשטידה הכי חמה בהוליווד. פשטדה לך, אין כמו תפוח אדמה. למה מה? וואי, תפוח אדמה מדבר. הכוח להקשיב, הכוח לבטא, הכוח לקבל ולאהוב. קרחונים, שלגונים. היי, אדוני, תן לי את השלגון החדש הזה של טנא נוגה. נו, זה עם נו בפנים. ויש גם פצפותים. השלגון הזה של טנא נוגה, בחייאת. תן לי נוגה קיט של טנא נוגה. זה עם הנוגת בפנים והשוקולד והפצפוצים. בבקשה. קרחונים, שלגונים. רגע, מה? שלגון נוגה קיט, עכשיו ב3 טעמים נפלאים. אבל זה בדיוק כמו שאמרתי. קודם כל, הקשבה. להקשיב. ספר לנו על הטעם של קוקילידה. קוקילידה זה... תן לי רגע. קוקילידה זה קול. זה גלידה. אתה מכיר את הטעם, נכון? אז זה גלידה, אבל לא סתם גלידה. רגע, אתה מכיר את העוגיות קוקימן? אלה עם המון דברים? צימוקים, אגוזים, מכיר? אז אם זה הגלידה, אז זה עוגיה, וזה עוגיה, וזה קוקילידה. אתה מורח לי את האוזן. קוקילידה בטעמי קפה, וניל ושוקולד עם פירורי שוקולד. טנא נוגה, רק הטעם ידבר. עוד חול לאמא. בן דוד שלי יוצא עם פסטה. לא מבין אותו, כזאת דביקה ומשעממת. לי לעומת זאת יש אהבה אמיתית. יש? בהתחלה היא הייתה ביישנית וסגורה. יש? אבל לאט לאט היא נפתחה. יש? יש לה מבט ממיס. יש? היא מפתיעה אותי כל יום מחדש. יש? תגיד, יש לך משהו איתה? יש? אני אעשה ממך פירה. יש? צריך לאהוב, רק לאהוב, ולעשות דברים, תהיה אופטימיסט בחיים. ואם אני אתקע שם למעלה, אני אקפא שם מרעב? לא לגעת שם בכלום. שלום, כאן הנשיא שלכם. רציתי לאחל לכם הצלחה במסע הנועז שלכם. זאת באמת הקרבה גדולה, לצאת לחלל בדיוק כשטנא נוגה מוציאה את גלידה נוגה החדשה. אתם לא תהיו פה לטעום אותה. לא תטעמו את הווניל עם הפקן, לא תטעמו את השוקולד עם הפצפוצים, לא את הקרמל הנפלא, לא תטעמו את הטקסטורה של הקפוצ'ינו. והאגוזים ושבבי השוקולד. גלידה נוגה החדשה, רק הטעם ידבר. תתארי לי בבקשה את הטעם של קרחון פרילי. מה, לא אכלת אף פעם קרחון פרילי? לא פרילי כזה שאוכלים עם כפית, פרילי כזה קר, עם פירות בפנים. איזה טעם אתה רוצה שאני אתאר? יש לימון, אננס ותות.
ואם אתה בוחר אננס, יש לך אננס בפנים. עם תות, אז יש בפנים תות. טעם כזה קר. אתה יודע שהייתי בחרמון? קרחון פרילי, בטעמים תות, משמש, לימון, אננס וקוקוס. אני אוהבת לאכול קרחון פרילי. תן נוגה, רק הטעם ידבר. בזק בינלאומי הם מספר אחת באינטרנט המהיר. הם בטח סבורים שזה עקב הטכנולוגיה, התשתיות, הקיבולבולת של הפס הרחב. יאללה, בדוגרי, אם לא אני, לא הייתה להם קלנטורה. אז מה, לא מגיעה לי קצת קומיש? 1-800-64-64-00 אל תצלם אותי בצדודית.